שאחת הדמויות האהובות של חנה לסלו היא קלרה. אבל במופע החדש שלה, הדמויות החדשות גנבו לקלרה את הפוקוס. הקהל יצא למאבק, חתם על עצומות, וחנה החליטה להחזיר את קלרה ובגדול. קבלו את קלרה, חנה לסלו, בבקשה. אוקיי, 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 אוקיי. חבר'ה, חבר'ה, שמתם לב שעברנו מילניום? אתם לא הרגשתם את ה... עכשיו הכל אחרת, נכון? במילניום הזה. אנשים מדברים מה שהיה פעם, וכמה היה טוב, ועכשיו הרבה, אני אומרת שטויות מצגבנות, לא פחות טוב עכשיו, עכשיו טוב, ואין לי למה להתגעגע אישית, אני אין לי למה להתגעגע, מה יש לי להתגעגע, למה? אבל האמת היא, אם אני חושבת שיש משהו להתגעגע, ואני מסתכלת עליכם, גם אתם ככה 30 ומשהו, 30 ו-10 ו-20 כמוני, רובכם, יש להתגעגע לשירים, השירים שהיו, אז אתם יודעים, היה לנו מקלחת אחת, יום שישי, תמיד הייתי יוצאת במקלחת עם אבו עגלה, אתם זוכרות בנות? לא תמיד הייתה לי מזרקה, אז הייתה לי מאבו עגלה. והייתי יוצאת עם מאבו עגלה, פותחת הרדיו בגל הקל, ושומעת השירים הצרפתיים האלה, שהיו נכנסים דרך אבו עגלה, ישר לתוך הלב. Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige, qui mon cœur s'habille noir. לא הבנתי אף מילה. C'est soyez cortège Tout en larmes blanches L'oison sur la branche Branche solitude וואלה, ללה, הוא, זה שני המילים שהבנתי בצרפתית. לא הבנתי כלום, אבל איזה תענוג היה הרדיו אז. זה היה כיף. האמת, פר, הרדיו עצמו, פיזית, היה נורא גדול, זה לא היה כזה כיף. היה לנו רדיו שתפס חצי קיר בבית, ואם היינו רוצים לשמוע תוכנית בערב, היינו צריכים להדליק את זה בבוקר שהתחמם כמו הבוילר, אתם זוכרים? לא, זה היה מריבות בין האחים ואחיות, מי ישמע איזה תוכנית, הצ'פחות שחטפתי מהאחי בגלל הפול טמפל הזה. אבל האמת, היה לנו אז רדיו רמאללה, זוכרים את רדיו רמאללה? אדוני, אז היה רדיו רמאללה, המקום היחידי שהיה שירים לועזיים. וזה היה הדבר הכי סקסי בעולם, למה הקריינית הזאת של הרצף בערבית, לא הבנת אף מילה, אבל מה זה הייתה סקסית? דרוד רדיו רמאללה מן אושם לקוץ מסל אחר. סדתי וסדתי וסלם עליכום רחתו לב ברקתהו. נקדם לכם לשתף לנונה אל אורניית. אתה כבר כמעט גמרת בקטע הזה, זהו. נקדם לכם לשתף לנונה אל אורניית. You are my destiny. פול אנקה פיל רדיו רמאללה. זה היה פול אנקה, פול אנקה. כמה שאני הייתי אוהבת בפול אנקה, ותבינו שאנחנו בגיל ההתבגרות אז היינו צריכים ללמוד על סקס ועל אהבה מרדיו רמאללה, זה לא כמו היום. גיל ההתבגרות היה נורא קשה. למשל, אני לא אומרת שהיום קל, אבל אז אני הייתי למשל האחרונה בשכונה שגדלה הציצים, בגיל 28. וזה לא כמו היום, זה היה סבל נוראי. אין, היום תקשיבו, היום שהילדה לא מרוצה מהציצים שלה בגיל 12, ההורים עושים לה מתנה לבת מצווה. שולחים אותה לבית חולים סניטס, מבצע, הציצים עלייך, אף עלינו. נכון או לא? היא חוזרת מהחוף שגדול עם בלונים. אנחנו ידענו אז בכלל מה זה,
לא ידענו מה זה סיליקון, לא ידענו אפילו מה זה סי. לא ידענו, ידענו אז על צמר גפן. אתם זוכרות בנות כמה כמויות של צמר גפן שאני בזבזתי. אני לא אשכח, הייתי הולכת למסיבות דוחפת צמר גפן. לא הולכת, אתה למטה, אני פה, למטה. אדוני, כל אחד בטקטיקה שלו. יש טקטיקה ואסטרטגיה, אתה יודע. הייתי שמה צמר גפן וזה, והייתי הולכת למסיבה ומתפללת אלוהים שהבחור לא יצמיד אותי חזק בסלואו, כי כשהיו מדליקים את האורח, אז זה נשאר לי כמו פנקייק. לא, זה היה סבל, סבל, תאמינו לי. ילדה בת 14 עם ציצי מופנה מיפו, זה לא היה פשוט. הייתי עומד במסיבות ומסתכלת איך הם רוקדים, אבל פעם אחת זה קרה גם לי. בחור ניגש אליי ואמר לי, סליחה, את רוצה לרקוד? אמרתי לו, בטח. שווה דסיני, סור לסבלה. Sans doux visage qui me souriait. Il joue la pluie dans cet orage. Son doux visage, elle a disparu. Et je criais, criais, Aline, pour qu'elle revienne. Et je pleurais, pleurais. Sur le sable qui revient et j'ai crié crié pas crié שני נתקע בי משהו לא רך באמצע הריקוד. מה זה ניבלתי? הלכתי הביתה, בטוחה שנכנסתי להיריון. אין, הייתי בטוחה, הייתה תמימות אז, הייתי בטוחה נכנסתי להיריון. התחלתי להקים אוטוסוגסטיה, מה זה פאניקה? לא היה עם מי להתייעץ, עם אימא, לא יכולנו לדבר. איזה אימא, מה פתאום? הלכתי לחברה טובה שלי שהייתה מלאת ניסיון. למה? היא קרה גם את פני היל, זוכרים את פני היל? אני קראתי תינוק בא לעולם והיא קראה את פני היל. והיא אמרה לי ככה, תקשיבי טוב קלרה, מסלו אחד אי אפשר להיכנס להיריון, צריך לפחות 5 סלו ושירים רק בצרפתית. קופבלה, 1, קופבלה, 2, קופבלה, אני עוד לא בהיריון אפשרות. קופבלה, איפה אנחנו וכמה? קופבלה, כמה קופבלה, 5, קופבלה. האמת, תקשיבו, קופבלה בצרפתית, הפירוש של קופבלה, הפירוש של קופבלה זה אשם, אשם. הייתי אשמה, כל הילדות לופתה, מה, בגיל התבגרות? איזה רגשות אשם? פחד אלוהים, האוננות, הייתי בטוחה שאלוהים ישרוף אותי באש הגיהנום. כל פעם אחרי שאוננתי הייתי אומרת, אני לא אעשה את זה יותר, רק אחרי, אתם מכירים. לפני, עלי אחרי, אני מבטיחה יותר אף תקשיבו טוב. זה לא היה קל, זה לא היה קל. אני לא אשכח שאימא שלי תפסה אותי יום אחד ואמרה לי, מי שעושה את זה הרבה, בסוף נהיה טיפש. האמת, לא גדלתי הכי חכמה בעולם, אני מודה. קופבלה! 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 בסדר, אשמה, אני מודה, חיים. אני מודה שאני אשמה. זה חיים גרינשפון, אני אשמה, אני מודה. אין, זה לא יעזור גם, בגילנו כבר אי אפשר כל כך בקופבלה גם. הראש, אבל הגו, אין, זהו, גמרנו. אבל האמת היא שאני אומרת באמת, אז למה מתגעגעים? כשחושבים אחורה, למה אנחנו כל כך מתרפקים? מה הגעגועים? למה? לרומנטיקה? כן. לתמימות? כן, לגיל 16. לסמוע תמי תתירוי לסמוע תתירוי פרה וקטועה. Le plus long, le plus bon voyage. Oh, laisse-moi, laisse-moi t'aimer. Aimer. Laisse-moi t'aimer. Natatem li l'aov etchem. I love you. חיים גרינשפון. זה היה קטע מתוך המופע החדש שלה. שיהיה לך בהצלחה, חנה. מגיע לך, את נפלאה.